שלום וברוכים הבאים לחדשות בכלל גמרות הוואו. היום נדבר על השתקת תוצאות מחקר על ידי ארגון הבריאות העולמי. קבוצת מחקר דנית, בדקה במדינה גינאה ביסאו אשר נמצאת במערב אפריקה איזו השפעות ארוכות טווח יש לחיסונים על ילדים. פטר אבי, האפידמיולוג הנדריק ינזן, והרופא אינס קריסטנסן, עשו מחקר שכלל מעל 15,000 נשים ותינוקיהם הטריים בין השנים 1990 עד 1996. הם בדקו אותם בצורה עקבית. הם הגיעו לתוצאות מדאיגות. מהילדים שקיבלו את מנת החיסון המרובעת הקלאסית, דיפטריה, טטנוס, שאלת ושיתוק ילדים, היו בביקור המעקב הבא כמעט פי שתיים ילדים מתים מאשר מהילדים אשר לא חוסנו. למרות שתוצאות מחקר אלו קיימות כבר שנים וידועות למשרד הבריאות העולמי, דבר לא שונה בנהלי החיסון הקטלנים האלו. מה עוד צריך לקרות כדי שזה סוף סוף ישנה? תודה שצפיתם בקלגמרות הוואו, וערב טוב.